בוקר טוב לכולם. מהרגע הראשון שאני ניהלתי מסע ומתן, אמרתי, השמיכה של המשטרה קצרה. חייבים להכניס את שירות הביטחון הכללי לפעולה, ודאי נוכח כל מה שקורה בחודשים האחרונים. כן, יש 9 מיליארד, כן, יהיו תוספות לשוטרים, כל המצקצקים שנמצאים בקמפיין תמידי נגדי, זה לא יעזור להם. ברור לנו למה הם עושים את זה, הם לא רוצים את בן גביר, זה מה שנקרא בסדר. אבל כדי לתת פתרון מיידי, אני דורש להכניס את שירות הביטחון הכללי לפעולה. אין זמן, לא צריך לחכות, תוך כמה חודשים בעזרת השם, גם משכורות של שוטרים, אנחנו עובדים על המשמר הלאומי, אבל עם התוספות, עם כל התוכניות, עם כל מה שאנחנו עושים במשרד הזה, שלא נעשה מעולם, חייבים כרגע להכניס את השב"כ לפעולה.